עכשיו. שלג, הווטרינר עצבן אותך? את רוצה ללכת אליו עוד פעם? מה את אומרת? היה לך קשה שם? רוצה לישון, אני רוצה לישון. את אוהבת את דוקטור שכטלר? את לא אוהבת אותו? הבנתי. את רוצה לישון עכשיו? טוב, רוצה פיצה? אז תאכלו פיינטל. רוצה פיצה? רוצה שלא עברו שלג? רוצה סלט? לא, סלמון. טוב, לכי לישון. לילה טוב. דייבי, את רוצה סלמון? תשנה. דודי, זהו. איזה סלמון נכון.